תל אביב, צפון בטח, נכון? איזה ביטחון של כפרה. אבא שלי קנה את המקום, ולכן אנחנו יושבות, אמא שאנחנו רוצות. יש פה גם פרפרים, אז תגידי לאבא שלך, אגב, שהמקום חייב ריסוס. בית החייל זה כזה מקום יקר, אתה יודע, זה המקום הזה, אנשים פה עשו אומנות לפני 80 שנה, הגשש החיוור ושייקה אופיר, אז המקום הזה לא כל כך מטפלים בו, כאילו as is, אומרים לך, אתה רוצה להופיע פה? כפרה, בוא, זה מה שיש, אחי, תיכנס לחדר אומנים, כפרה, אין ברז, אין עם האחי, נשבע לך, אחי, אני שוטף פנים, הם התגש לתת, הם באו? כן. עכשיו אתה בא להוציא את הפרפר, הסדרן. מדליק את הפנס, מושך אותה. אמרתי לך לבוא, יא בן ילד. האם הבנת מה בקטע, אחי? הסדרן עקץ את הפרפר, דייתי אחי, אמר לו בתך לבוא, לא רצה לו, ואז הוא הדליק פנס לפרפר, לא יודע מה קורה לך, לא יודע, אז תפס לו, יא בן אלף, מה אמרתי לך? מה אמרתי לך? ואז הוא שחרר אותו לחופשי, בחוץ אחי, והפרפר עכשיו מחפש חנייה. אני שמח שאתה פה, אני אתן לך גם טיפ, טוב? תקשיב לדוד שחר. דוד שחר, שעתיים ביום שם את הפלאפון למצב טיסה, תשאל אותי למה אחי? כי אני נהייתי מכור לפלאפון, וזה לא טוב, רבותיי, הפלאפון משתלט לנו על החיים, כולנו הופכים להיות עבדים של המכשיר המאפן הזה. אני הבנתי את זה רק כשקראתי ספר רגיל וניסיתי להקדים את הדפים, כאילו זה אייפון, ככה להקדים את הדפים של הספר. יש לי אינסטינקטים של פלאפון, אני פוחד שאני אהיה מי שישתוך ואני אתן לדאבל קליק על הציצים להקדים את הפתמה. יש לי אינסטינקטים, אני כל הזמן... איפה? אני אוכל מהפלאפון לידי, לידי! ואני תמיד אצבע אחת נקייה שאני אוכל לענות, שאני אוכל... היום שאני אוכל שקשוקה, כאילו אני שותה אספרסו, ככה אני אוכל, ככה, רבותיי. מתקלח, כל הרחצה פה, שיהיה לי אצבע נקייה לענות. ואני הבנתי את זה שנהייתי מכור, כי בהדרגה התחלתי להימנע מהפלאפון. בהתחלה ביטלתי את התווי פנים, שהוא נפתח לי האייפון, כי מה קורה, הייתי רוצה לראות מה השעה, נפתח האייפון ושואב אותי פנימה. בוא תראה מה קורה באינסטגרם. בוא תראה מה פייסבוק, ציצים תחת. תסתכל לראות מה השעה, איחור, אני באיחור. השעה היא זה שאני מאחר, כי הוא שאב אותי פנימה, כוס אמרמו הפלאפון. אני הבנתי מה קורה, אני מקבל את הדוח היומי, כל יום אני מקבל כזה, אני רואה שאני 4 שעות רשתות חברתיות, 6 שעות יוטיוב, בשיחת טלפון אחת לאימא, 3 שניות, אתה יודע מה אמרתי לה? אני אחזור אלייך, ולא חזרתי לאימא שלי. אתה יודע מה עשיתי? חזרתי לאינסטגרם, לציצים באינסטגרם, במקום לחזור לציצים של שושי, שנתנו לי חיים, איזה ציצים מדהימים יש לאימא שלי אחי. לא מבחינת הלוק, מבחינת הערך התזונתי. יש לי ציצים. תראו מה יצא. ילד, שעתיים ביום שים את הפלאפון במצב טיסה ותאונן מהזיכרון, אתה איתי מתוק? כן, שעתיים ביום. אתה איתי, עדי? אתה מסכים איתי שנהיינו מכורים לפלאפון, אחי? זה קשוח, אני נוהג עם הפלאפון, אני ישן איתו, כוס הומו, הפכתי להיות עבד שלו. אני הבן, אני כאילו הסנג'ר שלו. אתה צריך לשמוע את זה, בטריה? אני יודע לך, עדכון גרסה? רבותיי. ואני אומר גם לילד קטן פה, הבדיחות שאני עושה בהופעה זה הכל בצחוק, לא לקחת ברצינות, nothing. Nothing אומרים, לא לקחת כלום ברצינות, כי לפעמים אני עושה קטעים ביוטיוב, ואנשים רואים את הקטעים שלי, ואז הם לוקחים, רותם סלע, אתה קטע שעשיתי אליה, מכיר רותם, את הקטע רותם סלע? אחו מישראל, זכוני אדלמות, שעשיתי אליה, מכיר? אז היא נפגעה כנראה, לא יודע מה הלוז, מי שלא ראה את הקטע, אמרתי שרותם סלע של הפרסומת, אחו מישראל, זכוני אדלמות, ואז אמרתי, נשמה, מה את עכשיו מדברת מרוקאית? את אשכנזיה, תגידי, החום בישראל, אוי הברוך. יאללה. וחוץ מזה, את דוגמנית, את רוצה להראות לנו שחם? אז אל תעשי עכשיו בדיחות. טוב שלא אמרת, ארליך, תביא טורנדו, את... רוצה להראות שחם, תורידי חולצה, תגידי, חם פה, ואני קונה שני מזגנים. חם אחד על חום, אחד על קור, שיריבו בסלון על הסכון יד אלמות. חשבתי שהיא תצחק מהבדיחה, כי הבדיחה היא בדיחה כאילו על הפרסומת, לא עליה, אני חולה על רותם סלע, ואז היא מסמסת לי, שחר חסון תחזור אליי. אמרתי, עשיתי משהו רע. אין מצב שהיא עכשיו מסמסת לי כי היא רוצה שאני תתמודד בכוכב הבא לאירוויזיון, שרוצים אותי להיות הנציג של ישראל באירוויזיון, של אמ סי מנצו. אמא, סליחה שאני מתמרמרת! אין מצב שרוצים אותי לתוכנית, היא כועסת על משהו, אז נוסע, כן רותם, ואני מבואר, כי אני מאוד אוהב את רותם סלע, ואני לא רוצה לפגוע בה. היא אמרה לי, אני מאוד נפגעתי, כי אתה רומז שנשים צריכות להשתמש במיניות כדי למכור מוצרים כלשהם. אני רומז? אתה ראית את הפרסומת שלה לקסטרו על הגלגיליות, אחי? יש יותר מיני מזה. אתה ראית פעם מישהי ככה נוסעת לגלגיליות? רבותיי, אני ראיתי בונות בשכונה על גלגיליות. זה ככה, אתי, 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 אתי.
אמא לרגלי, אם את לא עושה ככה, אין תנופה, אם את לא עושה אתי. זה לא כלי תחבורה סקסי, אף פעם לא ראיתי מישהו בשכונה ככה. אז אמרת, קודם כל אני מתנצל, לא התכוונתי, הבדיחה היא לא על כל אנשים, היא עלייך ספציפית, על הפרסומת. גם לא עליה, רק על הפרסומת, זה ז'אן, זה מצחיק אותי שהיא מנסה להצ... זה כמו שאני אנסה להיות סקסי בפרסומת של מקס, תראו אותי כזה עם חולצה לבנה, אשפוך על עצמי מים, פתמות פרודות ואני אגיד, סאדנלי. יש לי אחת שלא עומדת, לא יודע מה קורה לה. יש לה כנראה בעיה במנגנון, זאתי מתנין עומדת, זאתי לא קורה לכלום. אז אמרת לו, אני שואל, קודם כל אני מתנצל, כי אני מאוד אוהב את רותם סלע, אמרת, אני ממש מתנצל, כפרה עליך, אני ממש מתנצל, אני אוהב אותך, כי אני באמת אוהב אותה. ואז היא אמרה לי, מסולחת לך, ונון ב' רק שידע שאני מעצימה נשים, שאני עושה כאלה פרסומות. ואני שואל שאלה, אישה, נכון, זה מעצים אותך שרותם סלע כזאת פצצה? תראה, בעלה, אותי זה מעצים. עשינו את השרות, איזה עוצמתי. רבותיי, אתם רוצים להעצים מישהו? דברו אליו. גם אני מעצים אנשים בפייסבוק, אני מדבר עם אנשים ועונה לכולם וכותב כל מיני, יש כל מיני ילדים שצריכים מני עזרה, אבל לא חושב שמיניות מעצימה. לא, שמייקל לואיס פתח את הבקבוק עם הבלבל. זה העצים אותך? בחיית אדי, מייקל לואיס נתן קטנה לבקבוק, זה העצים אותך? אני ראיתי את הוידאו הזה 8 פעמים, לא הורצמתי, לא הורצמתי. זה הקטין אותי, זה הזהיר אותי, זה העלים אותי. כי לא שלב שבתי מול אייפון ככה. הבן אדם כל פעם שהוא עשה ככה, גדל לו עוד ריבוע בבטן, ואני... אני לא יכול לפתוח בקבוק עם הבלבל, רבותיי. אני לא יכול, אני לא יכול, אני לא... אתה יכול לפתוח בקבוק עם הבלבל? אני לא יכול לפתוח בקבוק עם הבלבל, אבל יש לי בלבל דק, אני יכול לפתוח טרופית. טרופית, כן. עם הסאונד. הביבה שלי זה כמו מקור של אפרוע. הנה, הנה, זה אפרוע. איזה חמוד, לא אתה מסתכל עליהם באפרוע. רבותיי, אני רק אומר, אז כאילו, אז ביקשתי ממנה סליחה והיא שלחה לי וזה כיף גדול, כי רבותיי, מה שאני עושה ביוטיוב זה הכל בדיחות, אוקיי? לא היה באמת משבר ביני לבין אבא שלי בבחירות האחרונות. מה המשבר? אני ואבא שלי חברים, הוא תלה לי תנור אמבטיה השבוע, הכל טוב. תלה תנור, כי מה היה? אני באתי וניסיתי לתלות לבד, משחק אותה גבר כפרה, מכירים את התנורי האמבטיה האלה, אדומים, שהסברתי הביתה, כי היה לי קר במקלחת, כי אני מתגלח, עכשיו בסוף המקלחת, שיש עדים, ואז אתה מנקה את המראה, מתחיל להתגלח, איך שאתה בעבור לצד השני, כפרה עוד פעם עדים, ואתה מתגלח מזיכרון, אתה לא יודע מה לעוז. נתתי עם הסכין אחת לאוזן, ו... כנראה לי שערות, בגלל שיש לי חור בעגיל, התחילו לצמוח לי עכשיו שערות מתוך החור בעגיל, תסתכל, כמו ראש דשא, יש לי כאילו עציץ קטן, והשערות גולגלות לי בפנים. אז אבא שלי תלה לי, השמני, לא, זה התחיל מזה שאני ניסיתי לתלות, שמתי את התנור ככה, תליתי אותו לקיר כפרה, הכל בכיף, תנור חמוד, אתה מדליק אותו עם חוט, יש לך כזה אדום, אתה מכור, אתה מסתכל עליו, כאילו חטפו אותך חייזרים ממחסני חשמל. באתי לכבות, נפל התנור ליד! התנתק מהקיר ואני... כמו שאתה מוציא פיתה לוהטת מהמיקרו ואתה... הבלבל שלי, לא ראיתי אותו ככה מבוהל, כי הייתי ערום. הבלבל... רץ להביא אלוברה. אבא שלי הגיע, עלה על סולם, אמר לי, למה אתה לא שם דיפלים? הם מטומטם! צריך לעשות דיפלים, שם ג'מבו עם כפר הזה, דיפל שנפתח, מחבק את הבית מבחוץ, ככה. 4 שעות, תלת התנור, אפשר להטביע עליו, לברון ג'יימס יכול להטביע. תקשיב, התנור, החושרמוד, כזה חוזק, הוא 4 שעות, תראה איך עושים! אכל את הראש. כפר, אני מחזיק את הסולם, באיזו שלב אחרים שאתה מחזיק, באיזו שלב אתה מתחיל להתעלל בו, שהיא יבין, יאללה כבר. לא עשיתי את זה, אבא שלי, וגם אני אעשה ככה, מהנידנות, יכול לחטוף את הביצה שלו לראש, פתאום. אז אנחנו ביחסים טובים, אני ואבי, רק שתדעו, זה הכל בדיחות, כן אחי? ואז מה אם לא בחרתי מה שאבא שלי בחר? רבותיי, תכף יש בחירות סבב ג' ואין לך צ'אנס לבחור מישהו אחר, יהיה לך סבב... תקשיבו, יהיה כל כך הרבה סבבים, אתה תבחר את כל הפתקים בקלפי, אחי. ולא שאלה, אתה תתחיל לבחור סתם אנשים שעובדים בקלפי, יחיה, מזכיר הקלפי, שימו אותו בתוך התיבה הכחולה. רבותיי, יהיה סבב על... עכשיו סבב ג' וסבב ד', רק שיהיה סבב ז', אנחנו נבין ששם אנחנו יושבים לפוליטיקאים. על הז', אחי. תהייתי אחי, כי המצב במדינה מגוחך, המצב במדינה רדיקולוס, רדיקולוס. רדיקולוס זה רדיקלס גדול, זה כאילו רדיקלס שכב עם הרקולס ונהיה רדיקולוס. אתה מבין?
מבין כמה זה חמור רק שבחדשות, פתאום משתמשים במילים שאני אומר בסטנדאפ. דני קושמרו אמר, המדינה היא באווירת טרלול מוחלטת. אחי, זה בדיחות מהסטנדאפ. מה זה, מהדורת חדשות הייתה ארץ נהדרת, עושים פאנצ'ים, כפרה, מה קורה פה? מה של הבמה, יונית לוי תגיד, סאדלי! החמאס תוקף אותנו בעזה. אבל אל תדאגו, יש לנו המצב מגוחך, רבותיי, אנחנו צריכים לאהוב אחד את השני. רבותיי, ויש מין טירוף כזה במדינה. קודם כל שהאשימו את ביבי בכתב אישום, הדבר היחידי שכאב לי זה על אבא שלי. אני באתי הבית, אבא שלי היה עצוב, יושב שישי בערב בבית, לא הלך לבית כנסת, אני רגיל לחזור, לבוא לאכול לצהריים, שבוא כפר חוזר מהבית כנסת, לבוש כפר המהנדס, שושי! תראה לי, אמא שלי. מיקי! להרבב את דברים. מיקי! כלום, ישב בסלון עצוב, תופרים לו תיק, הוא מלאך! הם לא ראו חדשות, כי כל החדשות יורדים על ביבי, וזה גם מעצבן אותי שבחדשות אומרים, זה יום עצוב למדינת ישראל שהגישו את הכתב אישום, אבל כל מהדורת חדשות קונפטי, פו, גיא פלג, סלבריישן, סלבריישן, ניק לוי, סלבריישן. אז אבא שלי יושב, צופה בנשיונל גיאוגרפיק, הוא לא יכול לראות אף תוכנית, אף חדשות, יושב בנשיונל גיאוגרפיק מבסוט, הוא ואימא שלי בסלון, אתה רואה? התנין אוהב את ביבי. התנין מתוך המים, אני אוהב זברות. רק ביבי, זברה. אה, זה כאילו התנין מדבר, תהייתי אחי. אבל אתה מצחיק שהתנין, את זברה. התנין הוא גם אבא שלי, תהייתי אחי. אני אעבוד על הקטע הזה, אבל הבנתם את הכיוון. הדבר שכאב לי הלב זה שהיה את המסיבת עיתונאים וביבי היה עצוב. כי אני אגיד לכם, אני חשבתי על זה, הייתה לי משמע, אני רוצה ראש ממשלה שמח, לא אכפת לי מי זה. אני רוצה ראש ממשלה שמח, כי הוא נותן לי שירות. שיהיה שמח כפרה, שביבי מדי פעם יסעימו ראש ממשלה, שיסע לחופשות, יסרק את השיער על הצד השני, שיחגוג את החיים. שלא יהיה ישתה שמפניה, שילבש בקבוק שמפניה גדול, ינער את עצמו ככה. שרה תפתח את הפגן, קפוצנו על הגב וששגרו את עצמם למסיבת טבע, שיהיו כפרה. שאנשים דלוקים יסתכלו לו על השיער, בואנה זה משנה גוונים מרגע לרגע, אלוהים. אני רוצה שכל מי שנותן לי שירות יהיה שמח. כשאני הולך לאכול פלאפל, רוצה שהמוכר יהיה שמח. אתה יודע למה, אחי? כי אתה לא אוכל את הפיתה ואת הפלאפל, אתה אוכל את האנרגיה של הבן אדם, כפרה. אתה איתי, שאתה עכשיו רואה אותי, אתה לא שומע בדיחות, אתה מקבל את האנרגיה שלי, אחי. אתה יודע כמה חשוב לי שהאנרגיה שלי תהיה טובה לפני הופעה, אחי? אני בודק תחתונים שיהיה לי נוח, שלך יהיה אנרגיה נכונה. אתה מושפע מהתחתון שנוח לי איתו. אתה קולט מה אני אומר לך, אחי? אני בודק תחתונים, אני לפני שאני עושה הופעות גדולות עם תחתונים, אני נותן לו 3 חודשים בבמות פתוחות, במועדונים לתחתון, עד שהוא לומד את הבלנס של הביצים שלי. כי הביצים שלי בגיל 43 יש לי ביצה אחת שהיא בקומה מינוס 3, היא ממש כאילו חניון, ויש לי ביצה אחת שהיא בלובי. כאילו הבלבן שלי כאילו על דלפק בכניסה לבניין. אוקיי, ביצה ימין יושב באסלה, היא בתוך המים, טיון. ארל וגריין, יש להם שמות, ארל וגריין. החומה הזאת גריין, החומה הזאת ארל. אני רק אומר, אנחנו צריכים כבר לאהוב אחד השני כוסום הומו, כי מתעסקים בשטויות והמצב במדינה רדיקולוס, ואנחנו מוקפים, הרדיקולוס הזה לא יודע מה נדבק לי כל היום, רדיקולוס. והכי מעצבן אותי, שאנחנו לא שווייץ. אם היינו שווייץ, מלט, אנחנו לא שווייץ. אנחנו שווייץ, אחי? שווייץ? שווייץ. אני יודע שאומרים שווייץ, נשמה. מה, הוא לא יודע איך אומרים את זה. אנחנו מוקפים באויבים, אנחנו אוהבים בשטויות, רבותיי, שווייץ, איך יודעים שהמצב רגוע? לחיילים שלהם אין נשק, יש עולר שוויצרי עם פותחן יין, תראו איזה זריקת זין. פותחן יין, תראו איזה חוסר איום. כפרה, אני פותחן יין. אתה לא יכול לתת את זה לחייל שלנו, חייל שלנו צריך שבריה, למה יש לו כל מיני מחבלים? אללה אכבר, מה יגידו, לפתוח לך בקבוק מרלו? מרלו אתה רוצה? שזה אגב הפותחן הכי גרוע, הפותחן של העולר השוויצרי, פעם ניסיתי לפתוח בקבוק יין בפיקניק. זה עם הזה, אני קניתי בקבוק יין ב-AMPM, 49.90, יקרנים, אחוז שרמודה. פותח עם הפותחן יש לעולם השוויצרי והפקק במקום לעלות למעלה יורד למטה ומתפורר לתוך היין, אחי. ואני יושבים בדייט, כל שלוק ככה. שלוק אחד, 3 יריקות. ראיתי בצד חתול מסכן, אני לא עד כדי כך שחור, מודפאקר. אני רק אוהב היפ-הופ, ביץ', מאו. זה כאילו החתול, חשש שאנחנו מרחים בגללו, אתה איתי, אחי? רבותיי, אנחנו לא שווייץ. אם היינו שווייץ, היה עכשיו על הבמה סטנדאפיסט חתיך עם ריבועים כזה שוויצרי, אנחנו פלאשן פליקנשטאק. לא סגור על המבטא. פליקנשטאק. בואו, אנחנו ארץ ישראל, תראו מי על הבמה. תראה איזה ערמת חרא עומדת על הבמה. סליחה,
גם לך יש, איזה חמודה. גם לי יש תימני, הסתכל על הדגם הזה. איך קוראים לך? נופר. לא כל התימנים אותו דבר, אז אם בטח יש לו יתרונות שלי אין. איך קוראים לך? שי. שי, נעים עוד, מה אתה עושה בחיים? מפריח יונים. די, אתה מסתלבט עליי? באמת אתה מפריח יונים? אתה יכול להפריח יונים לבנות, לבנים או לבנות, בבקשה, מורה כלשהי? מורה, יונים לבנות. לבנות, אתה יכול להפריח, איזה חמור, אבל אני מפריח את היונים, אני עדיין לא יודע אם זה זכר או נקל, אז סיין הזה. אני עושה קוקו קוקו, הוא לא יודע מי נגדי. יונים זה זכר? רגע, רגע, יונה זה נקבה, איך קוראים לזכר של היונה? יון? לא, יש לזה שם, לא? איך? תור, אתה לא יודע, אתה עובד בעסק ואתה לא יודע? זה כמו שנקרא לזה כפר מיקרו, אני מדבר במיקרו. וואי, אתה מפריח יונים אחי? באירועים, איפה, בחתונות? ביונים באמת חוזרות לשובך, יש להם כאילו את המסלול של ה... די, אז כאילו אתה מפריח יונה והיא חוזרת. אם היא לא חוזרת, מה אתה עושה? אני הולך לקוסם הבן זונה הזה. תגיד לי, מה, יש לו שובך בתוך הכובע? מה קורה? היונה של הקוסם. למה? איזה יכול להיות שיונים כל הזמן עושים לך בחלון? והקוסם, הבן של זונה, כל ההופעה בתוך הקומה היא שותקת. מה קורה שם? איך זה יכול להיות? בבקשה, פתור לי את התעלומה הזאת. בפעם אחרת. לא, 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 אני רוצה פה מול כל האנשים האלה, אחי. רגע, אז יש, יש, איפה זה? יש לך שובח? איפה השובחים שלך? בבית? מה, אתה כאילו שלך? ואם אני עכשיו רוצה להזמין יונה אחת לבנה, אחת שחורה, בא לי כאילו לעשות כאילו יין ויין. אתה מסתלבט על מה שאתה רציני? אתי, כמה עולה להפריח יונה? שאני בהתחלה שהוא מדבר איתי על נודים, אני מפריח, כאילו. כמה עולה להזכיר יונה? כמה קבוצה, אני רוצה קבוצה עכשיו, אני מתחתן, אני צריך מישהו, מישהו שמזוג הולך להתחתן פה, בבקשה? בבקשה, מתי אתם מתחתנים? ביוני, טוב, יוני, יש לך יונים לקיץ גם? יש יוני קיץ. טוב, יש יוני חורף, יוני קיץ, כפרה, יוני קיץ, כפרה, עם ספידו. עם ספידו, לא יודע למה. בבקשה, כמה עולה לי, כמה... איפה אתם מתחתנים, אחי? באיפה? ויה. מה זה? זה משחר? זה אולם אירועים. אולם אירועים, איפה אולם אירועים? נס ציונה! טוב. תרגיעו אתם, מה יש לכם אתם? מאחורי כל המלצרים של ויה. ויה לפיגים! ויה ויקטור! אני רוצה עכשיו לאירוע שלו 50 יונה. לבנות, אבל עם הצירות, שלא יחרבנו לי על הקלה. היה לי איזה שנחום דידי הבדיחה הזאת, שהקלה הייתה מוכרת וחרבנו לה על הראש. רגע, אם אני רוצה, רגע, איך עושים שלא יחרבנו תוך כדי תעופה? אני עכשיו משחרר יונים. אחי, אתה רוצה למכור את העסק, אני מוכר, עושה לך פה עסקת חייך, יא בן אלף. אני עושה לך עסקת חייך, ואתה כפרה על הדבר הכי גרוע. יונים לא כדאי לכם. שחררו חולדות. גם ככה כל האולמות החתונה הזה עם חולדות, אז שיהיה חולדות, שיהיה חולדות, יהיה חולדות. ואז עשו ריקוד רכבת של חולדות. אגדו, דו דו, סינקלללה, גוס קפה. זה חולדה, תדעי. כמה עולה להפריע 50 יונים? דבר, העסקה, אני מתקדם קדימה, אחי, אני רוצה. קבוצות של 30, אז תעשה לי בבקשה. מה אתה מנסה עכשיו לעשות לי? 60 גם טוב? שיעשה כבר העסקה, בן אלף הרג אותי. וואלה, עם האומה המגנטים היותר קל. ואמרתי לו שאני רוצה שייתן מקרר לכל אחד שעושה מגנט. 60 יונה, אתה משחרר לי? לבנות? שחורות? מה לעוז? שחורות. סבבה לך, אחי? דבר איתו אחר כך כפר, תסגרו את זה אחר כך. אני התחלתי פה עסקה, אבל הבן אדם לא רוצה למכור את עצמו. אז נשמה, עד שחרר כלום כפרה. אם אתה רוצה, אני יכול לאסוף לך פרפרים, מבית החייל. שחרר פרפרים, יש לי גם אדם שעושה את זה. סבלן, מפריע, שלא הסתלבט על הפורות, עכשיו מאחורה מוריד לי את השלטר, השלטר!